פתרון, שאלה מספר 17, שאלה שיש בה אלמנט של תכווין מעבר, של טרנזיט בארינג, ואלמנט של תכווינים יחסיים. בואו נתחיל. מכיוון שבמפה הספציפית הזאת מאוד מאוד קשה לזהות ולדייק במציאת התכווין, אני בעצם לוקח תכווין לקוויק רד, למצוף המנצנץ מהר ולקצה המזח. אני עובד עם סרגל דק בהתחלה כדי שיהיה לי נוח, מודד את הקו, ובאמצעות הסרגל המקביל שלי אני אבצע מדידה של התכווין. אז ככה, הטרו בארינג יצא לי 37 מעלות, קשה מאוד לדייק בו, תיקחו את זה בחשבון. הקומפס בארינג, לפי הנתונים של השאלה, 33 מעלות. קומפס בסט אירו ווסט, קומפס ליסט אירו איסט, במקרה הזה זה איסט, המצפן קטן, ולכן השגיאה תהיה באיסט, כמובן 4 איסט, זה יהיה הקומפס אירו. מכיוון שמדובר במצפן ג'יירו, השגיאה נובעת מסחיפה חשמלית או כל סיבה אחרת, אבל לא בווריאציה ודוויאציה, ולכן זו השגיאה וזהו. אני מצאתי את התכווין, יש לי קו הגדרה, אני מצאתי את השגיאה, והם אומרים לי שאני נמצא 3 מייל ממזח הפחם. אני ניגש לקצה המזח ומקצה טווח 3 מייל, זה יהיה המיקום שלי. אני רושם פיקס ב-20:00. אני מודד את המיקום. שתי אצבעות על הקבוע, אצבע על היד. אני מודד את המיקום. אז ככה. פיקס ב-20:00 הוא 31 מעלות ו-35.5 דקות צפון. קו האורך, מודד. קו האורך שלי הוא 0.34 מעלות, 34 מעלות ו-25, 26, 27.5, הכי מדויק שבכל, דקות מזרח. זהו מיקום הספינה, זהו מיקום הספינה בשעה 20:00. יש לי מיקום ספינה, יש לי קו הגדרה, ויש לי שקיעת מצפן. הם אומרים שאני יוצא לדרך בקורס 20. אז אני ממשיך לעבוד. קומפס קורס 0.20 מעלות. קומפס אירו שנלקח מהתכווין מעבר הוא 4 איסט. ממצפן למפה איסט זה פלוס. ולכן הטרו קורס יהיה 0.24 מעלות. אני יוצא לדרך ב-0.24 מעלות. אני
מודד. צורה הכי מדויקת שאפשר. אפס, 24. ונסיז אצל המקום שלי עם הסרגל. ואני יוצא לדרך ב-0, 24. זה בעצם ה-TC שלי. הם בעצם שואלים אותי מתי תהיה השעה, מה תהיה השעה כשאני אראה את אשקלון a beam of the boat, רוחבית הספינה. אני שעת בקורס 24 פחות או יותר, ורוחבית זה מימין, החוף נמצא מימין, המרינה מימין, ימין זה פלוס. אני מבצע פעולה חשבונאית קטנה. הטרו קורס ישנו, הוא 24 מעלות. ה-RB, זאת אומרת הרלטיב ברינג, הכיוון יחסי, 90 מימין, החוף מימין זה פלוס, ימינה זה פלוס במצפן, מביא אותי לטרו ברינג, שאני עוד לא יודע באיזה שעה זה, 114, 114 מעלות. אני יכול לקחת את הסגל, למדוד 114, ולהמשיך משם את התרגיל. אני אעשה את זה שוב באמצעות המכורה, זה מאוד נוח לי. אני יקצה מהמרינה, מהכוכב, ימינה על הקורס ושמאלה על הקורס. מנקודות ההקצאה עם אותו מרחק אני אבנה קשתות בצד שני. שוב, אם אני אחבר את מפגש הקשתות עם מרינה אשקלון, אני אקבל את התחבית שלי, אני אקבל את הרוחבית בצורה מדויקת. זה הרוחבית, זה 90 מעלות, וזה במדידה צריך לצאת רוברינג 114. הם שואלים אותי מתי זה יקרה, מתי אני אהיה פה, באיזה שעה אני אהיה בפיקס הזה. מאוד פשוט, אני מודד את המרחק בצורה מדויקת, ששבע וחצי מייל, אני רושם מרחק ההפלגה הוא 7.5 מייל, 7.5 מייל, מחלק את זה במהירות, מהירות ההפלגה על פי הנתון בשאלה הוא 3.5 קשרים. אני יודע שמרחק חלקי מהירות שווה זמן הפלגה. אני אחבר זמן יציאה לזמן הפלגה ויקבל זמן הגעה. שימו לב שאחרי שפתרנו את כל התרגיל הזה, בעצם אסור להפליג פה. אנחנו עוברים על שטחים סגורים ושטחים אסורים. תקראו את כל ההערות שכתובות במפה בעברית ובאנגלית לגבי האזור הזה ותציינו את זה במבחן. תודה רבה.